תראו, אני לא אובייקטיבי לגבי האייטם הבא, אבל זה האייטם מאוד מרגש. תגידו שלום לבן בודה. אהלן, אהלן. ונגידו נסולין. חברים יקרים, וסרמיליה. תראו, בימים כתיקונם מדובר ב... איך נקרא לזה? הגוף האינטרנטי הקובע את מצב הרוח לאוהדי הפועל באר שבע. הצינור הזה. משלב בין האולטרס לבין ההנהלה לבין אוהדים, עושה פעילויות, עושה הרבה דברים, ויש הרבה ארגוני אוהדים כאלה בכלל. אני כמובן מאוד אוהב את הארגון שלכם כי הוא של הפועל באר שבע. אבל קרה משהו במלחמה הזאת, והבאתם טוויסט בעלילה. בוא ספרו לי איך זה קרה. כמו שאתה רואה, השארנו פה את החולצות. כי היום אנחנו מגויסים, מגויסים למטרה של מדינת ישראל. המצב הזה חייב אותנו באמת לעשות משהו שאולי אם היינו מסתכלים חודש אחורה, היינו חושבים שהוא דמיוני, וזה לאחד כוחות. כל אוהדים מכל הקבוצות בארץ, מחיפה, ירושלים, תל אביב, באר שבע, לא משנה היכן, התאחדו ביחד במטרה שותפת למען הדגל. אתם אמרתם, בוא ניצור איחוד בין מועדוני האוהדים. אנחנו, יש לנו המון כוח בעד, כל ארגון אוהדים כזה, זה עשרות אלפי עוקבים, לפחות. נכון. יצרתם למעשה סינרגיה בין כולם, ואתם מארגנים מה... אני אקח את זה קצת יותר אחורה וקצת יותר עמוק. אני, באופן אישי אני מדבר, עברה עליי שנה מאוד קשה. מה שקרה לנו בעם פה, השנאה, הפילוג, אנשים איבדו פרופורציה, נהיינו אויבים הכי גדולים של עצמנו, אנשים דורסים אחד את השני, אלימות בנוער, מגרשים, אתה יודע, זה באמת כאילו יצא מכלל פרופורציה ו... ו-, ו-, ו- האיחוד הזה היה כל כך חסר לי. אני אחבר את זה שהיינו, בן ואני, זה גם הזדמנות לחשוף, לא כולם יודעים, אבל לפני חודשיים ישבנו אצל שר התרבות והספורט, מר מיקי זוהר. ישבנו עם עוד נציגים מכל ליגת העל, נציגי אוהדים, אנחנו הצגנו את הפועל באר שבע, היו ממש שניים, שלושה אוהדים מכל מועדון, ו... הצגתם אותו בן אדם, בעצם, אז כל החשש, אני מוזג לי כוס מים, כי אני בכל זאת מתרגש, אני כאן נמצאים לי מהפועל באר שבע, בואו, בכל זאת, אני... מחזירים אותך לאינטרס של שמש. אני לא, נשמע, אני אוהד, אותי זה מרגש, אתה יודע, אני מתגעגע לספורט, אבל באמת, שיחת היום הייתה שנאה בין מועדוני אוהדים, ואיך גורמים לקשר, ופתאום... האם האיחוד הזה שיזמתם, שפתאום אתם כל הקבוצות אוהדים ביחד, מחלקים ומתנדבים והולכים לחיילים ופותחים להם עמדות, אתם עושים דברים מדהימים, אפשר לראות את הפעילות שלכם כל הזמן, כל המועדונים. אתה חושב שיהיה לזה גם משמעות יום אחרי? מה שהיה לפני השביעי באוקטובר במדינת ישראל, בכל התחומים, זה לא מה שיהיה אחרי. אני חושב שמה שקרה כאן באמת בכל תחום ייחד את כל מה שהיה מפולג. אתם מרגישים את זה בשיחות ביניכם? יאללה, על מה התעסקנו? איזה שטויות ממש? גם בשנראה את זה גם במגרשים. אז זהו, אז אני מאוד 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 מתפלל לזה, כי היום האחדות של העם הזאת והכוח של העם הזה, אנחנו מגיעים לבסיסים, אנחנו נוסעים למוצבים. באמת, הפעילות שנוצרה פה, ראיתם את ה... לא של בן ושל גדעון, של כל הקבוצה הזאת, כל ה... ראיתם את הסרטון שהוציאו הנבחרת, ההתאחדות הוציאה לנבחרת, סרטון כל כך מצמרר. בוא נראה את זה רגע, כי אני חושב שזה בכלל מביא את כל מה שאתם אומרים ומחדד אותו עוד יותר למקרה המלחמתי הזה. סרטון חזק, צביקה. תקשיב, הרגע הזה שאתה מבין שספורט ונבחרת יכולים לפעמים להעביר מסר לנו בטוח, אבל לעולם, זה פשוט מדבר כמו 7,000 סרטונים שתתאמץ לעשות, זה כל כך מדויק, זה כל כך מצמרר, מי ייתן והדבר הזה יתרום, והחטופים יגיעו כמה שיותר מהר. לפני יומיים שרנו פה יום הולדת לאוהד הפועל באר שבע, הילד שחגג יום הולדת 9. והיום יש יום הולדת לאחד החטופים.
ומצד שני אנחנו רואים בספורט שחקנים שמייצגים אותנו בעולם, אפילו שחקנים של הפועל באר שבע לשעבר שמשחקים בטורקיה, אנחנו פתאום מתחבר כל העולמות, והם לא באים למשחק. הם במידה מסוימת אומרים, לא, אנחנו לא יכולים לבוא, אנחנו... יש משהו בעולם הספורט שמצד אחד יש המון פשן, אבל פתאום הדברים יכולים להיות נורא ברורים. ואולי האירוע הכי גדול זה אותם דברים שאמר ברק בחר לפני ליגת האלופות. גמרי. שזה דברים שהוא הוציא... אחד הדברים הכי חזקים שיש. אני גם קולט עכשיו טרנד שהרבה פתאום מסירים קעקועים של קבוצות שלהם מחול, וכזה ממש מכריזים על זה שהם מחרימים ולא רוצים יותר לאותה קבוצה. אתה גידלת אותי על ליברפול באנגליה, באר שבע בישראל. כן. אפרופו ליברפול, הייתי המון עדי ליברפול. זה אחד הלהיטים בזמנו. שכל כך, אתה יודע, לקחו אישית, זה אכזבה. ממש. זה לא היה שום עניין פוליטי. רצו להראות את השמות של החטופים באצטדיון, ואטימות מוחלטת. וזה לא רק ליברפול, זה כל הפרימייר ליג. כן, לא, נתתי דוגמה ספציפית. ליגה אנגלית. ליגה אנגלית ממש. אנחנו צריכים להבין שלכדורגל, אוהדי הכדורגל, יש את הכוח ואת היכולת להביא כאן שינוי בעם הזה. כמה שזה נשמע קטן, מה זה, אתה יודע, קהילה מאוד קטנה, אוהדי הכדורגל, לא, יש לנו את הכוח, כי אנחנו מייצרים כאן איזה פילוג, איזה שנאה, שהיא באמת מיותרת. אתה יכול להיות בטר, אתה יכול להיות הפועל תל אביב, אתה יכול להיות הפועל באר שבע, אבל אתה שנייה אחרי זה צריך להיות חבר של הבן אדם הזה. וגם אתה רואה עכשיו, אתה יודע, אני רואה את כוכבי מכבי וכוכבי הפועל. כוכבי מכבי חיפה הולכים לבתי חולים לבקר את הפצועים. תראה איזה קטרזיס ואיזה כוח לילדי העוטף, אנשים באים, לא משנה השחקן, לא משנה המוצא. החיבור הזה של ספורט לבין האוהדים ולבין האנשים הוא כל כך מובן מאליו, אתה לא צריך להסביר הרבה, וזה הכוח. הכוח הזה של הביחד גרם לזה שהצלחנו להגיע לכל מקום. אז קודם כל, באחריות שלכם להמשיך עם זה, גם אחרי, ובתקווה שנגמור לפני, ולך מגיע מזל טוב, גדעון, זה שאתה חוגג גם מבולט היום. נלגע שהוא פה עשה תחקיר. אז... אלוף. ככה אתה חוגג כל היום בדרכים, כל היום מתנדב, אז תרשה לומר לך מזל טוב. תודה אחי. אינשאללה נחגוג בשמחות ובהילולות ובמשחקים ובעידודים. ואל תשכחו מי הזמר הראשון שפתח את אצטדיון טרנר. לא שוכחים אף פעם. מי זה? זה שהיה גזר את הסרט, מה שנקרא. בדיוק. זה עלה לי. אנחנו לא שוכחים אותך מהשיר הזה. אבל לא את ביתר, יש בעיה. לא משנה. אבל זה בסדר, אנחנו פרגנים לו. הנה, אנחנו באחדות, יאללה, אחי. עלה לי, תודה גם לך. תודה רבה. שבור על עצמך, תמשיך להצחיק אותנו. מסרו דש לכל ארגוני האוהדים באשר הם, רוצים להודות לכל המתנדבים אצלנו שהם מלאכים פשוט. רגע, לפני זה, קודם כל באנו לכאן, כמו שראיתם, החולצות פה הם על השולחן, כן? הם על השולחן, יום אחרי המלחמה אנחנו נחזור ללבוש אותם. כרגע אנחנו באנו כחול לבן, לא מתואם אגב, יצא ככה, ואנחנו רוצים לתת לכם מתנה שאני חושב שהיום הכי ערכית שיכולה להיות. תודה רבה רבה. הדגל, זה הדגל שלנו, זאת המדינה שלנו. תקשיב, האוטו עמוס. אוהדים למעלה. האוטו עמוס, יפה. רק מה שפיקה, חברים שלך מביאים מתנות, מור לי, גיד את זה לאלי. יפה. חברים, אני באמת מודה לכם שבאתם אלינו. תודה רבה לכם. תודה.